מזדה 3, טויוטה קורולה ופורד פוקוס מגיעות למדבר יהודה. מי מהן תחנה תוך שעה תחת שיח מדברי כשהנהג יכין קפה? התשובה, אף אחת. סוברו אקס-וי כן תעשה זאת. כי סוברו אקס-וי היא אחד הג'יפונים הבודדים בישראל שמצויד בנוסף למנוע 1600 ותיבת הילוכים אוטומטית גם במערכת 4x4. עד כה שווק סוברו אקס-וי בישראל רק עם מנוע 2 ליטרים, אך כעת מגיעה גרסה בעלת מנוע 1.6 ליטרים, והמחיר שלה 136 אלף שקלים קרוב למחיר מכונית משפחתית. מה החסרונות של אקס-וי? יש לו תא מטען קטן, המנוע מרגיש לעתים מעט חלש, אך על דברים כאלה אפשר לסלוח לאקס-וי, כי ברגע שהכביש נגמר, האקס-וי מוכיחה שאפשר לרכוש רכב במחיר משפחתי ולהגיע למקומות שאף משפחתית לא תגיע. נכון, אקס-וי אינה רכב שטח קשוח אמיתי, אך עם רוב משולי הארץ היא תסתדר בקלות, וזה מה שהופך אותה לעסקה כה כדאית. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.